שלום לכולם, אנחנו בשעה החמישית בפרק האנגלית הראשון של מועד חורף 21. בואו נפצח אותה ביחד. אז, the place token משהו, which ended 10,000 years ago, was a period, כן, וזה שמדבר איתי על תקופה, when many species of mammals and flightless birds became extinct. אז, בואו נתרגם את המשפט. אז פלייסטוקן, לא יודע אם אתם מכירים, אז פלייסטוקן זה איזושהי תקופה. Period. מדברים איתי, פלייסטוקן זה איזושהי תקופה. לכן, כשבא אחרי המילה הזאת, אני מצפה למצוא שמילה נרדפת לתקופה. בואו ניגש לתשובות. לפני התשובות, בואו נסתיים את המשפט. אז התקופה הזאת נגמרה לפני 10,000 שנה, שבמהלכה הרבה מינים של יונקים וציפורים שחסרי מעוף נכחדו. בואו ניגש לתשובות. אז אפוץ' זה בעצם עידן או תקופה, מתאים לי מאוד, סמית זה פסגה, ניוקליוס זה גרעין, ודייג'סט זה נקל. ולכן אחת, כי התשובה הנכונה שלי.